שלום לכם, וברוכים הבאים לעוד פרק של מתחת לגשר, שיחות עם אנשים מעניינים על יהדות. כאן, יחד איתכם, אני שואל שאלות וקורא אוזן, בתקווה לשמוע משהו חדש. דרך השיחה, אני מבקש לקבל מבט רענן על הדברים שאנחנו חושבים שאנחנו מכירים. משהו שיזכיר לנו שהאוצר נמצא ממש פה. שלום לכם, וברוכים הבאים לעוד פרק של מתחת לגשר. אני מאוד מתרגש, אחרי הרבה זמן שניסיתי לתפוס אותו, הצלחתי. אני כאן עם אלקנה שרלו. אלקנה לימד אותי בישיבה, שיעורי תנ"ך, משם אני מכיר אותו. מאז אני עוקב אחריו ברשתות החברתיות. ואלקנה, בוא, ספר לנו על עצמך. שלום, שלום, איזה כיף להיות פה. האמת שההיכרות שלנו עוד מתחילה לפני שאתה היית, מה שנקרא. סבתא שלך הייתה המטפלת שלי, קח לי את הפרט הזה. וסבא שלך, זיכרונו לברכה. היו המטפלים שלי אי אז בניר עציון, שם נולדתי. מהר מאוד ההורים שלי עברו לירושלים, גדלתי שם עד התיכון, ואז ההורים שלי עברו לאפרת. אני כבר למדתי בישיבה תיכונית באפרת, עוד אח שלי למד שם, עוד אח שלי התעתד ללמוד שם, אז ההורים החליטו כבר לעבור, ולפני 30 שנה הגעתי לירוחם, למדתי פה בישיבת הסדר, הייתי בגולני, חזרתי, התחתנתי עם מאיה, יש לנו 8 ילדים, הראשונה נשואה, השנייה אוטוטו, לשמחתנו הגדולה. בשעה טובה. כן, אמן, תודה, זה באמת מרגש מאוד, וככה כל ילד מוצא את המקום שלו, אחד בצבא, אחד בלימודים כבר, אחד בישיבה לקראת גיוס, ככה, אלה הם ילדינו היקרים. ואני מורה, אני מגן חובה ידעתי שאני אהיה מורה. מורה, רב, המקום הזה של לדבר עם אנשים, ללמוד, ללמד אנשים, מאז ומתמיד קסם לי, ואני שמח שזה המקום שלי היום. בחצי יובל, איך זה נשמע טוב, חצי יובל. האחרון, אני מורה, מרצה במגוון קבוצות, באמת, שרק הולכות ומתרחבות. התחלתי מגיל גן פה בירוחם, הייתי רב הגנים בירוחם, בית ספר יסודי, חטיבה, הקמתי פה תיכונים, וגיליתי את העולם שאחרי התיכון, של המכינות הקדם צבאיות, הישיבות הסדר, מדרשות לבנות, וזה חיי, כלומר אני מסתובב יומם ולילה. ולאט לאט הכרתי גם קבוצות של מבוגרים, סבא וסבתא, שבאים ללמוד, רוצים ללמוד, אנשים בכירים במשק, שמעוניינים בבתי מדרש, ואני שמח שיש לי מה לתת, ושנוצרת שיחה סביב העניינים החשובים הללו. זהו, חוץ מזה, אני רב מרבני צוהר, ואני מאוד מאוד אוהב לחתן, מחתן המון, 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 באמת המון, בר מצוות, אני עושה פה לכל ילדי הנגב, דתיים וחילונים. לפני 4 שנים הוקמה קבוצה שמתנדבת בבריאות הנפש. כאילו באנשים שאנחנו לא פוגשים, שלא רואים, אז השתלבתי בקבוצה הזאת, ואני מוביל קבוצה שמתנדבת בבאר שבע ובעוד כל מיני מקומות. אני פוגש אסירים בכלא, גם עם אסירים אפשר ללמוד תורה, יהדות, סתם חוכמת חיים, ועוד אלו קבוצות באמת באמת מעניינות, עם המון המון סיפורים, המון. מדהים, אני מקווה שנזכה לשמוע כמה הסיפורים האלה פה במפגש בינינו. שכחתי לציין שגם אתה בוגר של רשות רבים, נכון? אני בוגר גם של תוכנית רשות רבים, ולמדתי גם במזרח שמש. אז זה משותף בינינו. אנחנו פה עושים סגירת מעגל של רשות רבים. יודעים מה זה? צריך לספר על זה? כן, כדאי לזרוק על זה מילה. זה באמת קבוצה שמפגישה אנשים שונים מתוך הציונות הדתית הרחבה, ועוסקת בסוגיות ליבה בחברה בכלל ובציונות הדתית. למדתי במזרח שמש, שם זה היה בית מדרש משותף לחרדים, שככה מאוד מאוד השאיר בי חותם. אני בוגר של תוכנית הרבנות הישראלית, של מכון הרטמן והמדרשה באורנים, רב ישראלי מה שנקרא, שזה באמת שולח לעולמות אחרים, של מפגש עם רפורמים וקונסרבטיביים וחילונים, יהודים, באמת מרתק הבתי מדרש האלה. זה מעניין, כי התיאור שלך לפני שניגע בשאלות, אבל התיאור, כמו שפתחת בביוגרפיה שלך, אתה מגיע מן הציונות הדתית הרגילה, מה שנקרא, ישיבה תיכונית, ישיבת הסדר,
ואתה זולג לעולמות אחרים קצת. לא זולג, אני מרחיב. אני לא זולג, אלקנה זה אלקנה. אבל מרחיב, חי כל הזמן במעגלים שהולכים ומתרחבים. אני מרגיש שאין לנו ברירה, אין לי ברירה, אני אדבר עליי. אין לי ברירה. זה העולם, זה מה שקורה, אני לא יכול להיות סגור בקונחייה שלי. יש שיר מפורסם של טט קרמי, שהוא מדבר על קונחיות, כן? זה שיר קשב. קשה לשתי קונחיות לשוחח שיחה של ממש. כל אחת מטה אוזן לים שלה. ואני לא רוצה לצאת מהקונחייה הזאת. לפני כמה שנים ייסדתי ארגון, בטח נדבר על זה, שיח בין דתי בנגב, ופתאום המעגלים יותר מתרחבים. אני שותף מלא כבר למעלה מעשור בתמיכה בקהילה הלהט"בית הדתית, וזה עוד מעגל שמתרחב. זה לא נגמר. אתה קורא סיפורים על אנשים. אנשים מתהלכים, אתה לא יודע מה הם מחזיקים, מה הם מרגישים, ואני רוצה להיות במגע עם זה. מדהים. אז אני רוצה לפתוח מהמקום שבו הכרתי אותך כמורה לתנ"ך. וכשהצגתי את השאלה הזאת בפני אשתי, הייתה דרמה גדולה, כי היא אמרה לי, אתה לא באמת חושב ככה. אבל אני התעקשתי. אני אוהב לשאול שאלות ככה, את השאלות קצת המעצבנות. אז עוד פעם, אם נחזור לחיים הדתיים, ששנינו מגיעים מהם, בסוף, כל כמה שנלמד תנ"ך ונעמיק בפשטי הכתובים, או ברעיונות ודברים כאלה, ההשפעה של התנ"ך על חיינו היא מינורית. זאת אומרת, כשאדם דתי חושב על ספר שמגדיר מה הוא אמור לעשות עכשיו, הוא לא חושב על התנ"ך. זאת אומרת, התנ"ך קיים, זה כן, למדנו תנ"ך, והוא כן, הוא איזשהו חזון גדול, אבל אנחנו לא חיים כל הזמן חזונות גדולים, אנחנו חיים את החיים הקטנים של הכאן ועכשיו. מה אתה אומר על זה? אני חולק עליך מאוד. זאת אומרת, בוודאי שבשאלה של הפרקטיקה הדתית, אוקיי, היום, יום הדתי של הלכות שבת, הלכות תפילה, הלכות כשרות, הלכות, אז נכון שהספר המרכזי זה יהיה ספרות ההלכה והגמרא, נכון? התורה שבעל פה. אבל איך אתה יכול לומר שהתנ"ך לא משפיע על חיינו? הוא מחזיק לפחות 3 יסודות. קודם כל, את היסוד הסיפורי של התשתית. אמרתי, אנחנו אנשים של סיפורים. ולכן במובן הזה, הנבואה והסיפורים של התנ"ך ימשיכו אחר כך להגדה של חז"ל, וימשיכו אחר כך לסיפורי חסידים, והם קצת עובדים במקביל לעולם ההלכתי, הפרקטי, הנקדני. אז יש לנו תשתית של עולם סיפורים, זה יסוד אחד. בסיפורים האלה אתה תמצא גם את סיפורי היסוד הלאומיים, גם את סיפור האמונה הדתית, שהיא בעצם הסיפור הגדול של התנ"ך. אז תחשוב על זה רגע, על התשתית הסיפורית שמתקפת את הזהות, שזה כבר היסוד השני, הזהות שלך. הזהות שלך ושלנו לא באה לידי ביטוי רק במה שאתה עושה בכאן ובעכשיו. וכמה שאמרת שהחזון גדול והאידיאלי ועקרוני, הוא נמצא בתשתית האישית של כל אחד מאיתנו. כלומר, אני מוצא גם בעולם המחשבה התנ"כי, ביסודות האמונה, יסודות המוסר. ודבר שלישי, שוב, צריך לזכור את זה, שהעולם היהודי הוא רחב. ואני אומר, תורה שבעל פה, גמרא והלכה, זה פן אחד, מאוד חשוב, מאוד עקרוני, אבל פן אחד בתוך עולם יהודי מאוד רחב, והתנ"ך מאפשר מפגש עם הרוחב הזה. אני חושב שמלמדים אותנו שתנ"ך הוא ספר הדוק. כאילו הוא קשה כזה, יציב, וכבר שנים, וגם נראה לי לימדתי אתכם בעתניאל, שהתנ"ך הוא ספר תחוח, כמו בשיר של יהודה עמיחי, אוקיי? העולם תחוח ויש בו ספקות ואהבות ועוד כל מיני דברים. אז גם התנ"ך הוא תנ"ך תחוח, כי הוא מחזיק בתוכו מורכבות, הוא מחזיק בתוכו סתירות פנימיות, לא רק בין פרק א' לפרק ב' בבראשית. איך אתה מחזיק ביחד
את מזמורי תהילים שאורגים לאלוהים, ואת ספר איוב ואת ספר קהלת? איך אתה מחזיק ביחד את האמונה התמימה של מגילת רות ואת האהבה הסוערת של שיר השירים? איך אתה מחזיק ביחד את מעמד הר סיני של ספר שמות ואת אסתר פני אלוהים ומה שקורה שם במגילת אסתר? אז יש משהו בתנ"ך שפותח לך באמת חלון לעולם מאוד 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 מגוון, מאוד. ולכן אני נמשך אליו ממש מקטנות. אני מאלה ידעתי לקרוא מאוד מאוד מוקדם, כבר בגן, באמת. ואני זוכר את עצמי, קורא תנ"ך, קורא סיפורי תנ"ך, מקריא סיפורי תנ"ך לחברים שלי בגן, אמיתי אני זוכר. אז יש משהו ברעיונות הללו שכבשו את ליבי שנים כבר, וזה מה שאני מנסה לעשות גם עם תלמידיי ותלמידותיי. אבל אני רוצה, אני לא מסופק, כי זה לא רק שני עולמות, זה שני עולמות שבמידה מסוימת סותרים אחד את השני. זאת אומרת, אני מרגיש שבכלל הציונות הדתית היא בכלל במגמה של פשט. אנחנו רוצים להבין את הפשט. וככל שאנחנו הולכים אל הפשט, אנחנו מתרחקים מן הדרש. זאת אומרת, אני מתכוון מהדרש ההלכתי. אבל אין לזה קיום. זאת אומרת, אין לזה קיום. זאת אומרת, אנחנו לא דורשים מחדש את הפשט. אוקיי, אני יודע את הפשט עכשיו. אני יודע שרבקה לא הייתה בת 3, ואני יודע שהלכות שבת לא כתובות בדיוק, ועוד הרבה דברים אני יודע. בסדר. מה עשיתי בזה? הידע הזה לא הוסיף לי כלום. הידע הזה רק עכשיו מכאיב לי. מה זאת אומרת? אני בונה סולם ערכים. בוא נתחיל מזה, אוקיי? התנ"ך מעצב סולם ערכים, אוקיי? הוא מעצב סולם ערכים של התנהגות דתית. התנ"ך, התורה בוודאי, אבל גם שאר ספרי הנח. התנהגות דתית, התנהגות מוסרית. אני לא מבין, התנהגות מוסרית של מה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד והצנע לכת עם אלוהיך. ועוד כל כך הרבה דברים שעליהם התורה עומדת. אמרתי, התנ"ך בונה תודעה לאומית. התנ"ך מעצב כל כך הרבה דברים עוד לפני ההתפרטות המעשית. עכשיו נכון, קרה טוויסט משמעותי בעלילה של עם ישראל, ואני כאדם דתי נאמן לטוויסט הזה. ואז אני מחזיק שני דברים. אני מחזיק את הנביא התנ"כי ואת החכם התלמודי. הם באמת הפוכים, כי הנביא התנ"כי יש לו בשורה, יש לו חזון, הוא מדבר עם אמת שהוא מסתובב בכיס. החכם התלמודי פותח אוזניים, הוא חי במחלוקת, הוא חי בפרטי הלכה. אל תשכח שיש לנו דמות שלישית בהיסטוריה, החלוץ, הציוני, שהוא מביא משהו שלא הכרנו 2000 שנה. הוא מביא ידיים, נכון, הוא רוצה לקחת את החזון של התנ"ך ולממש את זה פה בארץ חמדת אבות. אז אני רוצה להכניס בתוכי את הסל הגדול הזה של התנ"ך, של התלמוד, של הציונות העכשווית, ועוד כל כך הרבה, יש לך מחשבת ישראל וחסידות ופילוסופיה וקבלה ומדרש. העולם היהודי הוא באמת פתוח. ולכן להעמיד אותו רק על הפרקטיקה ההלכתית זה נראה לי דל מדי. שוב, זה לא מזלזל בפרקטיקה ההלכתית, זה מרכיב מאוד דרמטי בחיי. אבל איפה הלב? איפה העקרונות? איפה החזון? יש חלומות בתנ"ך. אני פעם הבנתי שאנשים מסרטטים חלום כדי לשאוף אליו. ואני הבנתי שחלום, כמו חלום תנ"כי, גם חלום אישי, זה חלום שאתה שואב ממנו כוח. אז זה התנ"ך מבחינתי. ולכן הוא דרמטי, ולכן הוא תופס מקום די נכבד. בעולם החינוכי במדינת ישראל, גם הדתי, גם החילוני, עם ההבדלים ביניהם. אז באמת, האמת שהזכרת לי את השאלה שרציתי לשאול. שהתנ"ך הוא המקצוע הכי שנוא בחינוך הממלכתי. זה ידוע, גדלנו על המיתוס הזה. זה מיתוס, אני לא יודע אם זה באמת ככה, יכול להיות, אני לא אתפלא אם זה באמת ככה, בסדר? בוא נגיד. אבל אני יכול גם להבין, אני יכול להבין איך מקצוע שיכול כל כך ללבב וכל כך למשוך את האדם, יכול להפוך להיות מקצוע מנוכר, גם מנוכר בידע, גם מנוכר בזהות. כמובן, זה מאוד תלוי איך מלמדים אותו. אין מה לעשות, בסופו של דבר המורה או המורה, הם באמת דמויות מפתח בהעברת חומר, כן, במרכאות.
אז אני יכול להבין למה תנ"ך, עם כל הרתיעה שאנחנו כאנשים דתיים מייצרים לעולם הדתי. כמעט הייתי קופץ פה ואומר על מה שאתה אמרת. אם באמת אנחנו חושבים שעולם דתי זה רק התנהגות הלכתית מסוימת, אז ברור שיהיה ניכור לדעת וממילא גם לתנ"ך. אבל אם אני יכול להציג את התנ"ך ממש כסל הגדול או כסולם הגדול של הערכים היהודיים, מי לא יכול להתחבר לזה? כולל מקום של דיונים, מחלוקות, הסכמות, לא הסכמות, ביקורת. זה הופך את הלימוד אחר, מה שנקרא מניסיון, אני יכול לומר לך. אבל איך בן אדם שלא מאמין באלוהים לומד תנ"ך? איך אדם שלא מאמין באלוהים לומד תנ"ך? עובדה שזה קורה. יכול להיות שלי ולך כאנשים דתיים, כאילו קשה להפריד את האמונה הדתית באלוהים ואת הלימוד תנ"ך. אבל מה שנקרא אצלנו פוק חזי, צא וראה, כל כך הרבה לומדים תנ"ך, ילדים ונוער ומבוגרים וחוקרים, ורואים בו ערך, רואים בו תשתית תרבותית, רואים בו ערש תרבות, גם יהודית בוודאי, ציונית, מערבית. כשאני מלמד תנ"ך, נגיד חבר'ה לא דתיים, אני אומר על השולחן, חייבים לעבוד בחוויית תרגום. לי כאלקנה יש אלוהים, זה מדבר אליי, אני מדבר את השפה, זה לוחץ לי על נקודות רגישות, אבל אם אני נתקל במשהו שהוא לא השפה שלי, קדימה, תעשה תרגום. תעשה תרגום ערכי, תעשה תרגום למושגים שאתה חי בהם. עוד פעם, אני חוזר לנקודה, זה מאוד מאוד תלוי איך מלמדים, מה מלמדים. ברגע שהתנ"ך הופך להיות סוג של מסלול המראה, למחשבות, לדיונים, לקשר בין עבר להווה, אז משהו מתחולל שם. משהו מתחולל שם. תראה, אני ממש מתאפק מלהפיל עליך שיעורים, אבל כל כך הרבה דוגמאות כאלה יש. אוקיי, אז זה הסיפור, באמת זה הסיפור. לכן גם חשוב לי לעגן את התנ"ך גם בכלים ספרותיים. כלומר, זה לא דרשות, אלא שנייה, אתה ואני אנשים אינטלקטואליים, אינטליגנטים, בוא נקרא טקסט וננתח אותו ספרותית. אני רוצה לעגן אותו מבחינה היסטורית, ארכיאולוגית, זה מה שמרתק אותי. וגם לדון בשאלה, האם אני חייב להאמין שכל מה שקרה באמת קרה. ואז אני מעגן את לימוד התנ"ך בפילוסופיה, לא בארכיאולוגיה. אז במובן הזה נקרא לזה יורה לכל כך הרבה כיוונים, וזה פוגע, זה נוגע באנשים, זה מעורר אנשים. זה הניסיון שלי. אז בוא תן לי דוגמה אחת. אני אתן לך דוגמה שמאוד מאוד מדברת אליי. זה שנים אני מלמד את השיעור הזה במכינות, ישיבות, מדרשות, והחלטתי השנה לצאת איתו לקהל הרחב. אז דווקא מרשות רבים. עשינו זום לפני פסח. נכנסו מלא אנשים, מלא, ממגוון, שוב, נקרא לזה אוכלוסיות במדינת ישראל. דיברנו על זכר ליציאת מצרים. שיעור תנכי על מה משמעות זיכרון יציאת מצרים, והנראות שלו והוויכוח עליו ברחוב הישראלי. אז מי מאיתנו זוכר את סיפור יציאת מצרים ולומד מזה להאמין באלוהים? מי מאיתנו זוכר את סיפור יציאת מצרים ומגבש מזה זהות לאומית? ומי מאיתנו זוכר את זיכרון יציאת מצרים וזה תובע ממנו התנהגות מוסרית? עכשיו, יכול להיות שאתה תענה כן, כן וכן. גם אני אענה כן, כן וכן. אני גם אדם דתי מאמין, גם אדם ציוני לאומי וגם אדם מוסרי. בכל זאת, תרמתי כליה גם לפני שנתיים, ויש עוד... הייתי צריך למצוא דרך להכניס את זה. ועוד הרבה אנשים טובים בתוכנו בו, עזוב, שעושים דברים טובים. אבל כשאתה חושב על החברה הישראלית, השלישייה הזאת נמצאת בוויכוח. איזה דגל אנחנו מרימים? את הדגל הדתי, את הדגל הלאומי, את הדגל המוסרי. איזה הפגנות יש במדינה שלנו, איזה פלגנות יש במדינה שלנו, איזה מפלגות יש במדינה שלנו. אז מה קורה? תחשוב רגע, שבית מדרש ישראלי, שמורכב מגברים, נשים, דתיים, חילונים, מסורתיים וכו', יושבים ביחד ולומדים טקסט תנכי של זכר ליציאת מצרים. רגע. אני פה חייב להיכנס. שלושת הגישות, דעות, מפלגות, איך שתקרא להם, קיימות גם ללא טקסט יציאת מצרים. לא צריך ללמוד על יציאת מצרים כדי לדעת שיש שלושה זרמים בעם ויותר.
אתה מבין מה אני שואל פה? כאילו, מה תרם לנו הסיפור? אנחנו יודעים שזה קיים. בסדר, אבל זה לא רק שאלה על התנ"ך, זה שאלה עלינו כאנשים הומניים, אוקיי? שמגדלים את התוך הפנימי שלהם, את הזהות שלהם, דרך קריאה ולימוד. על זה אנחנו מדברים. אנחנו בני אדם, שמה שעושה להם לימוד, זה לא רק ידע פרקטי איך לבשל, איך לעבוד במחשבים, או איך להתנהג בשבת, אלא טקסטים, במובן הזה התנ"ך הוא טקסט מקודש, שנוגע בזהות, בפיתוח האנושיות של האדם. אתה חושב איך לחשוב? איזה מקום יש לרגשות שלך? רגע, האם זה סוג של משקפיים, שאתה מתבונן דרכם על העולם? אתה מבין? זאת אומרת, אני לא צריך את יציאת מצרים כדי לחשוב על המחשבות האלה, כן? אבל בתרבות היהודית והעולמית, סיפור יציאת מצרים מחזיק את הרעיון. בוא נעמיק בו, בוא נדבר עליו. כלומר, הוויכוח פה לא יהיה אם אתה ואני מבינים נכון, כך או אחרת, איזה מילה בפסוק. אלא מה אומר לך התנ"ך? מה אומר לך הסיפור? ובמובן הזה, זה המשמעות של חוויית למידה. אני באמת חושב שזה כאילו התשתית ההומניסטית שאני גדל, לא רק על ידי אוכל, זה הגוף שלי גדל, לא רק על ידי אימון כושר, השרירים שלי גדלים, אלא הזהות שלי, הנשמה שלי, העולם הרוח שלי, גדל על ידי לימוד וקריאה. אני במקרה עכשיו לומד תנ"ך, אני גם מייחס לזה קדושה, אבל זה כבר ייחוס דתי. בוא נלמד טקסט, מקור, שהוא עשיר, שהוא יכול להיות רלוונטי, שיש לו עבר מאוד מאוד עמוק, שהוא מכונן תרבות, ובוא נראה מה יקרה. ואז נוצרת שיחה, והשיחה זה אחד הדברים האהובים עליי. אבל אתה לא בוחר באיליאדה. אתה לא בוחר אוקיי, זה, אמרת, מקודש, נכון, אבל זה לא רלוונטי בשפה שלי. זאת אומרת, אתה לא בוחר בהומרוס, למה אתה בוחר דווקא בתנ"ך? מה זאת אומרת? אבל זה העדפה אישית שלי. כלומר, בתור אלקנה, שגדל בחינוך דתי, חונך על ידי ההורים שלו, הפנים את החינוך הזה, התחברתי לתנ"ך, באמת כספר. בסדר, אבל אני תולעת ספרים, עזוב, אני נכנס לספרייה, איך אתה בוחר ספר בספרייה? לפי המאחורה, נכון? מה פתאום? אני לפי הסדר במדף, אחד אחרי השני. ככה זה. אז סתם ככה אני תולעת ספרים. התנ"ך הוא ספר מאוד דרמטי בעיניי. שוב אני אומר, הוא בוודאי קדוש ונשגב, אבל זה שלי, זה רלוונטי לתפיסה שלי. אבל כספר, כטקסט לימודי, כמקור שאפשר, כמו שאמרתי לך, להמרים ממנו, אז במקרה זה התנ"ך. אני גם הייתי מורה לספרות בתיכון. תן לי שי עגנון, תן לי ביאליק, תן לי גם צ'כוב, ובוא נדבר על זה. שירים וסיפורים, איזה כיף זה. אבל במידה מסוימת אתה הולך פה נגד התנ"ך עצמו. התנ"ך אומר, אני טקסט מקודש ולכן תלמד אותי. אל תלמד אותי כי אני ספר. תלמד אותי כי אני קדוש. תלמד אותי כי אני דבר אלוהים. לא הייתי חותם על משפט כזה. והגית בו יומם ולילה. עוד פעם, אני כאלקנה רואה בתנ"ך ספר קודש, ספר דבר אלוהים. אני מחויב, בואו נכניס גם את המילה הזאת. מעצם היותי אדם דתי שבחר להיות אדם דתי מהחינוך של הוריו, אני מחויב קודם כל להלכה ולתנ"ך כספר בעל ערך מקודש. בסדר? אבל עדיין הוא ספר, עדיין הוא מילים, עדיין הוא טקסט, ויש לנו שכל כדי לפענח אותו, כדי ללמוד אותו. עוד פעם, אני יכול להתרגש ממנו גם במימד הקדושה שבו. אתה מבין את ההבדל? אני יכול להתרגש מזה. אבל כרגע אני מדבר אליך כמורה, אוקיי? כמרצה, כמורה, כלומד. אז זו חוויה אחרת. עכשיו, אותו דבר, אבל אני יכול לעשות איתך גם עם הגמרא, אותו דבר. נגיד פחות בדיונים הלכתיים, אבל תיקח את האגדה שבחז"ל. מה זה? זה קר פורה למחשבות, לדיונים. טוב, עוד משהו צריך להגיד את האמת. מי החזיר את לימוד התנ"ך סלש האגדה סלש סיפורי חסידים להוויה היהודית המתחדשת? מי? העולם החילוני. ביאליק, או הדתל"שי, כן? ביאליק, ובן גוריון, וגורדון, ובובר. הם הכניסו חזרה את לימוד התנ"ך והאגדה והסיפורי חסידים. ונדמה לי שהעולם הדתי ציוני, כרגיל, אחרי כמה עשרות שנים, לוקח את זה על עצמו. כי באמת בישיבות הקלאסיות, אנחנו כל הבדיחות, כן? שמכירים תנ"ך דרך דפי גמרא. נכון, מעניין. תחשוב גם על, אתה יודע מה אפילו? על חוויית, כאילו על מתודת הלימוד. אתה לא לומד תנ"ך
בשורות, או אגדה שיושבים בשורות היררכיות, אלא במעגל. תחשוב על החוויה הזאת, ואני מוכרח לומר, אפרופו עתניאל, שהתחלתי ללמד בישיבה בעתניאל, ופתאום הבנתי שלא יושבים בשורות, כמו שהייתי רגיל בירוחם, וואי, זה כזה סטיגמטי, אבל ככה זה היה לפחות בזמני, אלא פתאום יושבים במעגל, ומימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, בטח גם אתה ישבת שם במעגל הזה, רגע, ולומדים תנ"ך, לומדים, אבל פתאום רגע, לי יש מה לומר בתור הרב, שגם מכין את השיעור ויודע קצת מהחיים שלו, אבל גם לך יש מה לומר, וגם לך יש מה לומר, וגם לעוד אחד יש מה לומר, ואני מזכיר לך שגם ישבה שם מישהי, לא יודע אם מותר להזכיר את זה, לא יודע אם בתקופתי, אני כבר לא יודע. קיבלה אישור, היא שמה את כל הבן אישים בעצם בכיס הקטן, עד היום אני זוכר את זה כחסד נעורים, והיא ישבה שם, והיה לנו דיונים ומחשבות נהדרות, במעגל, לא בשורות. עכשיו, אני עדיין המורה, המלמד, הרב, המרצה, המנחה, אבל פתאום החוויה היא ישיבה במעגל. רוב בתי המדרש הליברליים, הפתוחים יותר, יושבים במעגל, לא בשורות. זה אומר משהו, המתודה הזאת. זה אומר משהו, ואני רוצה שעוד ניגע בזה בהמשך. בוא נשמור את זה רגע. בוא נעבור קצת, בוא נמשיך קצת הלאה מהתנ"ך, דיברנו הרבה. אז סיפרת שאתה פתחת פה בית מדרש בן דתי בנגב. אז הצופים לא רואים את הפרצוף שלי פה, אבל אני כבר, הסקפטיות שלי כבר נשפכת. אני מכיר את לא יודע, זה קצת גדול, אבל מכיר את הדברים האלה, נאמר. השתתפתי בכמה מפגשים כאלה. מה המקום של שיח בן דתי אחרי ה7 לאוקטובר? זה לא בדיוק בית מדרש, אנחנו קוראים לזה היוזמה הבין דתית, או השיח הבין דתי בנגב. הקמנו אותו קצת לפני 10 שנים, שהיה גל של טרור שגם הגיע לנגב, ומה שנקרא מהיום למחר, איכשהו נוצרו קשרים, בהפתעה. אני לא תכננתי בחיי שיהיו לי חברים קרובים, שייכים, בדואים, מוסלמים, ואנשי דת קתולים, אבל ככה זה קרה. אז ממש, מטלפון לטלפון תתתם, בעזרת כמה נשים מאוד מאוד יקרות לליבי, שהיום אני כמובן חבר טוב שלהן, אז לא הכרתי אותם בכלל. הקמנו את היוזמה הבין דתית, ואנחנו כמו בבדיחה, כומר, השייך והרב, אז אנחנו יושבים. אני בתור רב דתי אורתודוקסי, עוד חברים וחברות מזרמים נוספים ביהדות, אנחנו תמיד צוחקים שהרבה יותר קל להושיב יהודי, נוצרי ומוסלמי מאשר זרמים שונים ביהדות. אז אנחנו יושבים ביחד עם שייכים מוסלמים בדואים מהאזור, עם כהני הדת הקתולים של באר שבע, יש לנו גם נשים ביוזמה, יש גם דמויות לא דתיות, אבל שרואות ערך עצום במפגש בין דתי, ביהדות ועוד. והחלטנו שאנחנו יושבים כמנהיגים דתיים שרוצים לדבר, לא פוליטיקאים, ואנחנו ממש מתעקשים על זה. כלומר, במובן הזה אנחנו לא קבוצה אקטיביסטית, פוליטית. אנחנו מנהיגים דתיים שרוצים להכיר, רוצים ללמוד ביחד את כתבי הדתות השונות, רוצים לחלוק במחשבות, בחוויות, למצוא את המשותף, לשים לב למפריד, ובעיקר להוות איזשהו דוגמה, ואנחנו נפגשים המון עם בני נוער, המון. זה בעצם מה שאנחנו עושים, חוץ מלימודים פנימיים שלנו, להוות דוגמה לחיים סובלניים אפשריים. וזה החיים שלנו. ובזה אני רואה ערך. אני זוכר שהילדים שלי צחקו עליי לפני 10 שנים, שסיפרתי להם על היוזמה, מה אבא רוצה לקבל פרס נובל לשלום. עזוב אותי, זה לא פרס נובל לשלום, זה אני חי בנגב, ואנחנו נפגשים בקניון ובכבישים, ועוברים עלינו כל מיני דברים, ואנחנו רוצים להיות חברים. אנחנו לא קבוצה של פאנליסטים, אתה מבין? זה לא טוב, בוא ניקח את הדתי המחמד, את המוסלמי המחמד, לא, אנחנו חברים, באמת חברים, שלומדים לדבר, לומדים להקשיב, לומדים להיות בקשר. רגע, ואיפה אנחנו נבחנים? בדיוק אחרי אירועים קשים, נקרא לזה בסכסוך הישראלי-פלסטיני. כוכבית, לא יושבים איתנו חבר'ה פלסטינים. אנחנו נגב, אוקיי? תושבי הנגב. אבל, וזה ידוע, אחרי כל אירוע קשה בין ישראל לפלסטינים, מלחמה, מבצע, בטח 7 באוקטובר, קבוצות בין דתיות מתפרקות. אנחנו לא התפרקנו, כי אנחנו חברים. אתה מבין? אנחנו לא פוליטיקאים, אנחנו אנשי דת שמאמינים. אתה יודע איזה מרגש זה? לשבת עם אנשי דת
שמאמינים כמוך, אתה אדם מאמין, יש להם אלוהים. הם מאמינים בטוב של בני אדם, הם מאמינים ביכולת לתקן את העולם. בסדר, אז הם נוצרים, הם מוסלמים, אני יהודי, אנחנו לא אותו דבר. אבל אנחנו כן אותו דבר, אנחנו אנשים דתיים מאמינים, לשבת ולפעול ביכולות שלנו, לעשות טוב בעולם. ולכן ב7 באוקטובר אנחנו ממשיכים להיפגש. אנחנו ממשיכים להיפגש, ויודעים לכאוב ביחד, ויודעים לשים את המורכבות על השולחן. אני רק יכול לספר לך, כבר כמה שנים שאני, יחד עם חבר טוב שלי, השייח חליל, מתל שבע, ויחד עם חברה טובה שלנו, גדיר הני, שהיא באמת פעילה מוסלמית משכמה ומעלה, אנחנו פוגשים, אני פוגש נערות בדואיות, בגיל של החבר'ה בישיבה, בנות 18-19. ממש, תחשוב, 30 נערות, נשים כבר צעירות, בדואיות, עם כל הלבוש, הכל, כולל כיסוי עיניים למי שהולכת ככה, כיסוי פנים, ואנחנו מדברים על יהדות, ועכשיו זה מאוד מתוח. אבל יש לי משפט אחד שלמדתי להגיד להם, שהרי אם סתם ככה הייתי פוגש אותך בקניון בבאר שבע, היית אומרת לי שלום? בחיים לא. גם אני לא הייתי אומר לך שלום. עכשיו כן. עכשיו כן, כי הנה עברנו ביחד שעות, זה מפגשים ארוכים, של מפגש, של פתיחה, של הקשבה. אבל אתה לא חייזר, אני כאילו זה מקטין, כאילו אני לא חייזר, אני לא צריך ללכת למפגש עם אנשים אחרים כדי ללמוד לדבר. אני יודע לדבר, ואם הייתי רוצה לדבר עם כומר, הייתי מדבר איתו. לא, אתה לא יודע. אני אגיד את זה בצורה בוטה. לא אתה, עודד, לא אתה באופן אישי כמובן. אנחנו לא יודעים לדבר, כי אנחנו קונכיות, כי אדם מתעסק בעצמו, רואה את העולם דרך זווית המבט שלו. אני רוצה לשבת חסר מנוחה במפגשים כאלה, כי אני צריך לזוז, כי משהו בבטן שלי מתערבל, כי לא מסתדר לי, כן מסתדר לי. וואו, פתאום אתה שומע מישהו שמספר סיפור שמקפיץ אותך, כי אתה ציוני, אני, ציוני, דתי, יהודי, ופתאום מישהו ידבר על הכאב של הנכבה. עכשיו, זה מטורף, נכון? זה מטורף. מה אני צריך לעשות? לקום וללכת? כי הוא אמר את המילה הגסה, נכבה? או שאתה לומד להקשיב. לא, אתה לומד, רגע, אתה לומד שאנחנו בני אדם, כולנו רקמה אנושית אחת. רגע, אני אספר פה משהו באמת רגיש. סיפרתי קודם שתרמתי כליה. דרך, כמובן, עמותת מתנת חיים של הרב הבר, זכר צדיק לברכה, ואשתו היקרה, שתיבדל לחיים ארוכים רחל. ויש טופס שצריך לחתום עליו בהתחלה, כל מיני בחירות. אחת הבחירות זה כמובן, תנחש כן, האם אתה תורם רק ליהודי? ואני עמדתי מול השאלה הזאת, וכולנו מבינים מה האופציה השנייה. האופציה השנייה זה לא שוודים, למרות שיש תרומות כליה בינלאומיות, כן? כולנו מבינים מה האופציה השנייה. ואני זוכר שעמדתי מול האופציה הזאת, וכמעט ברכתי, ברוך אתה השם אלוהים מלך העולם, יוצר האדם. והקדוש ברוך הוא ברא את כולנו בצלם אלוהים, כולנו רקמה אנושית אחת, ולכן אני אתן את הכליה שלי לכל מי שנכון וזקוק לו על פי הרפואה, בין יהודי, בין לא יהודי, בין ברית, לא בין ברית. זה משהו שגדל בתוכי מתוך המפגשים האלה. מה זה להיות אדם? מה זה לפגוש, באמת לפגוש בני אדם? עכשיו זה נשמע כאילו פתטי. כמו שאמרת, אתה לא יודע לדבר? אז אני רוצה לומר לך, לא, אתה לא יודע לדבר. מה זה אמפתיה וכנות ורגישות והקשבה, ובאמת הבנה שעומד מולך מישהו שהוא לא אתה, והוא חי אחרת ממך ושונה ממך, ואפילו מאיים עליך. בוא, נגיע לקצה. אבל אנחנו פה, ואף אחד לא הולך להיעלם. אוקיי, שנייה. אני לא יודע אם נתקלת בזה, אבל ממש השבוע, במקרה, הגיע לידי עיתון מקור ראשון, של מוסף שבת, שפרסם שם הרב יצחק בן דוד ביקורת, על ספר חדש על היחס ללא יהודי. אני חושב שזה וחי עמך, אני חושב, של הרב יעקב נגן ואחרים. והביקורת שלו נכונה גם בדיוק לדיבור שלך. הוא אומר, יפה מאוד, פרסתם את המקורות, ממקורות הלכתיים עד מקורות ימינו, סוגיות שונות של גר תושב וכו' וכו'. אבל אתם לגמרי מתעלמים מהשאלה של הסכסוך על הארץ. אתם לגמרי מתעלמים. זאת אומרת, אם מישהו אומר לי, אני כואב לי את הנכבה, אומר לו, בסדר, כואב לך את הנכבה, נכון, ניסיתם
ניסיתם, הצטרפתם לצבאות הליגיון, לצבאות ערב וניסיתם לרצוח אותנו, הפסדתם. זאת אומרת, אני לא צריך, זה שאתה מרגיש משהו, לא מתקפת אותך בעולם הצדק. זאת אומרת, עם כל הכבוד להרגשות, שמע, אני הייתי במלחמה, והמחבלים של החמאס הם אנשים רגילים לגמרי. הם אנשים רגילים לגמרי, יש להם משפחות, יש להם ילדים, הם נותנים חיבוק ונשיקה לילד בבוקר, אני בטוח. זאת אומרת, כן, גם אדם רע מאוד הוא אדם. שאלה חריפה מאוד, באמת, שאלה חריפה ומטלטלת, אפילו עכשיו מטלטלת אותי. עם כל זה אני אשאל אותך, אנחנו לא יודעים להפריד בין טוב לרע מצד אחד, ולחיות במורכבות של העולם שיש בה טוב ורע. כאילו האמירה הזאת של או, היא לא נכונה. עזוב שהיא לא טובה לי. אני פשוט חושב שהיא לא נכונה, היא לא נכונה. וזה לא או שאתה, שוב אני חוזר לדוגמה, מדבר על הנכבה ונמצא בקשרים עם שייחים וכמרים, או שאתה, ואז ממילא זה נחשב גם שאתה תומך במחבלים, או שאתה חייב להיות גזען, פשיסט ומנוכר. מה זה הדבר הזה? אפרופו מה שהזכרתי לך קודם על יציאת מצרים, אני לא מבין. הכוח הדתי הוא כוח מדהים. הבעיה אם הוא יהיה פה לבד, אם הוא הופך להיות משהו קנאי, פונדמנטליסטי שלא רואה את הזולת. תסביר לי למה במדינת ישראל, ככל שאתה יותר פוגעני לזולת, אתה נחשב יותר דתי. אני לא משחק את המשחק הזה. אותו דבר ציוני. כדי להיות אדם ציוני לאומי, ואני ציוני לאומי בכל רמ"ח, מה שנקרא, אני צריך להיות גזען, אני צריך להיות פשיסט, אני צריך להיות שונא, אני צריך לחלק את העולם לאו שאתה מחבל, ואם אתה לא מחבל... אני לא חי ככה, ואפרופו תנ"ך, אני לא חושב שהתנ"ך מחנך אותנו לחיות ככה. יש רגעים של קנאות, בוא, אני מכיר תנ"ך. אבל רגע, זה בדיוק הסל הגדול התחוח של התנ"ך. אז אני יוצא נגד החלוקות הדיכוטומיות האלה, באמת, ואני רוצה להוסיף טוב, אני רוצה באמת להוסיף טוב, כמו הרבה מאיתנו, בוא. יש שיר יפה של אריאל הורוביץ, הבן של נעמי שמר, שיר קיץ' כזה, של, איך קוראים לזה? סיבוב ההופעות של הגולם מפראג. אני חושב שזה השם של הספר. יש לו שם שיר על מישהו שלומד מהנהר להוסיף מים מתוקים. זה מה שהוא רוצה, הים המלוח, העולם האנושי, המציאות מסובכת. אבל אני רוצה ללמוד להוסיף מים מתוקים. אני מאוד מזדהה עם זה קיץ', כן? אבל אני מאוד מזדהה עם זה. אז להוסיף את הטוב, ולהוסיף את המים המתוקים, ולהיות אדם רגיש, ואיפה שצריך גם לעמוד על שלי, גם מבחינה של השיח, וגם מבחינת, אני הייתי אני לא צריך כמובן אישור, אני הייתי בצבא, הילדים שלי בצבא, זה הכל בסדר. אבל זה חשוב, זה חשוב. אבל איך אתה מתמודד עם זה שאתה בעצם, הם במובן מסוים, כל בן דת מאמין שהדת השנייה היא, זאת אומרת, הנוצרים אומרים, הברית הישנה מבוטלת, המוסלמים אומרים, התנ"ך הוא זיוף. כן, אבל אז זה בדיוק מה שלא קורה בקבוצה שלנו, אתה מבין? לכן זה חשוב. הקבוצה שלנו, שוב, אנחנו אנשי דת לא מהפסגה. אנשי, אתה יודע, כאילו, אנחנו קוראים לעצמנו אנשי השטח. הרב שמלמד במדרשות, מכינות וכולי, כומר או כהן דת קתולי שיש לו את הקהילה שלו, שייחים מוסלמים שיש להם את המסגד שלהם. אנחנו פוגשים אנשים, ובקבוצה שלנו אנחנו רוצים להבליט את המשותף, ויש הרבה מהמשותף. אנחנו רוצים לצאת מהסטיגמות ומהסטיקרים, אוקיי? גם אני יכול לתת לך דוגמה מכוננת. שהתחלנו דרכנו, אז אמרנו שצריך לחשוב על נושאים לדיון. אחד הנושאים הראשונים שעלו לדיון זה ירושלים. כי אמרנו הכי קל, ירושלים בדתות השונות. מה הבעיה? זה מתאים גם ליהודים, גם למוסלמים, גם לנוצרים. אתה יכול לדמיין מה קרה תוך 5 דקות? ותזכור שזה מהמפגשים הראשונים שלנו. עוד לא כל כך התאמנו, תרגלנו את השריר הזה. מה קרה כמובן? ויכוח. מה זה ויכוח? פיצוץ. מה זאת אומרת? כי ברור שאני אמור להגיד שאני כיהודי צריך שיהיה לי מקדש על הר הבית. והמוסלמי יגיד, לך לעזאזל אתה והמקדש שלך, יש לי שם את המסגד, והנוצרי. ומה שקרה, החלטנו שאנחנו מפסיקים והולכים הביתה. והלכנו הביתה בהרגשה מאוד קשה, של אם אנחנו לא יודעים להתמודד עם שאלת ירושלים,
ורק אנחנו יודעים להכפיש ולצעוק אחד על השני. אז מה זה שווה כל הקבוצה הזאת? נכון? אז עשינו באמת חושבים, אני נתתי שיעורי בית לעשות חושבים, במקרה הנחיתי את הקבוצה הזאת, את השלב הזה, וחזרתי, אני קיימתי שיעורי בית, גם שאר החברים שלי, והגעתי לתובנה הבאה. יש בעיות גדולות בעולם שלא אתה ולא אני ולא הוא ולא אף אחד ולא ביבי יכולים לפתור. בסדר? עכשיו, מה עושים בעולם כזה? שאתה יודע שהבעיות האקוטיות, ירושלים, ארץ ישראל וכו' וכו', לא ניתנות לפתירה. אפשרות אחת זה להרים ידיים. אפשרות שנייה זה להגיד, לא, זה לא רק להרים ידיים, סליחה. זה להרים ידיים ולהגיד, אז שום דבר לא שווה. שום דבר לא שווה ביחסים, במפגשים האלה, כי אנחנו באמת לא יודעים להתמודד, לא עם שאלת האמת של הדתות, ולא עם שאלת ארץ ישראל וירושלים. אפשרות אחרת היא לומר, רגע, את הבעיות הגדולות אני לא יודע לפתור. אבל יש כל כך הרבה בעיות קטנות שאני כן יודע לפתור. על ידי שיחה, על ידי עבודה משותפת. אז למה להפסיד את זה? בואו נמשיך להיפגש, וככה 10 שנים זה מה שמחזיק אותנו. אנחנו מתמודדים עם דברים שביכולתנו, עם סבלנות בין בני אדם, עם חיים משותפים בנגב, עם שותפות בעולם מוסרי ועולם מאמין, מתוך אמונה דתית קצת רומנטית, שאנחנו נעשה את שלנו ואלוהים יעשה את שלו, או מתוך אמונה אפילו קצת יותר ריאלית, ברגע שנתרגל להתמודד עם סוגיות קטנות, נלמד להתמודד גם עם סוגיות גדולות. עכשיו שוב, אתה יכול להגיד נאיבי והכל, אין לי בעיה, אבל אני לא חולם שמחר בבוקר אני פותר את סוגיית הר הבית. אבל אני אתן לך דוגמה, אני לא עולה להר הבית, ועל זה פתחנו גם כאן פעם שיחה בישיבה בעתניאל, בשונה מכולם, אני לא עולה, למרות שאני בעד הר הבית והכל בסדר. למה אני לא עולה? סיבות לא כל כך הלכתיות, אני חושב שמבחינה הלכתית אני אטבול, ילדים שלי עולים למשל להר הבית, על פי ההלכה והכל בסדר, יש לי תלמידים, אני לא עולה מסיבות תנכיות, רוחניות ואקטואליות. אני מזדהה עם הנביאים שעושים את המשוואה בין הר הבית, בית מקדש וקורבנות, לבין התנהגות של חסד, שלום וצדקה, וזה לא הולך ביחד. אל תגיד לי, זה יכול ללכת ביחד. דוד שלי, מורי הגדול, הרב יובל שרלו, איש תנ"ך לעילא ולעילא, ואיש עולה להר הבית, בסדר? אבל אני כרגע, אני תמיד אומר, אני זוכר שהיה ויכוח הזה עם חברים שלך בישיבה. זה מאוד מאוד עוצר אותי. בגלל המשוואה שהנביאים עושים, האם אנחנו לא רצים להר הבית על חשבון דברים אחרים שעלינו לעשות? אוקיי? וגם מבחינה אקטואלית, אני מבין שהר הבית זה מקום של שלום, של דרישת אלוהים, של למען החי ורעי אדברה נא שלום בך. והיום עלייה להר הבית היא חלק מהבלגן. אז זה הסריטה שלי. רגע, לכן אני לא עולה. גם עלייה לארץ ישראל, תאמין לי, עשתה בלגן גדול בכל העולם. כל הכבוד, אין בעיה, אפשר לפתוח את זה, אין בעיה, אפשר לפתוח את זה על ההבדל בין חיים רוחניים, שזה הר הבית, שאנחנו כרגע מסתדרים בלעדיהם, אוקיי? אני רוצה מקדש, אבל הנה, יש לנו חיים גם בלי בית מקדש, לבין חיים בלי ארץ ישראל, שזה חיים פוליטיים. בארצות הברית אפשר לחיות יפה מאוד. בוא, זה אחלה דיון, אפשר להיכנס אליו, ויכול להיות שבסופו של דבר, אני, כמו שבדרך כלל אני מסיים דיונים כאלה, בכלימה אישית. כלומר, אני באמת אהיה נבוך, אוקיי? אבל, בעקבות המפגש הזה, שלי בן דתי, שדיברנו, חזרנו ודיברנו מלא פעמים אחר כך על הר הבית, יש לנו מין פנטזיה כזאת. מה יקרה אם נעלה ביחד? אם נעלה ביחד. הרב הדתי היהודי, השייך המוסלמי, כהן הדת הקתולי, נעלה ביחד, כל אחד יתפלל בסדר לאלוהיו, בשפה שלו. אז זה משהו שהוא בפנטזיה הנאיבית שלי. לא, אבל במובן הזה, עכשיו תגיד לי, מה זה יפתור את הבעיות? לא. אבל אני מאמין במה שאני עושה. אני מאמין בתורה שאני מלמד, אני מאמין במחשבות שאני חושב. וזה מורכב, זה מורכב, יכול להיות שחלק מהשומעים פה באמת מטולטלים עכשיו באי נוחות, אולי חלק כועסים עליי, אולי חלק מזדהים איתי, אבל אני אומר, בואו, ברוכים הבאים, בואו, תהיו שותפים לשיחה, למחשבות, למפגשים. אנחנו באנו לטלטל, הכל בסדר, אם הם מטולטלים זה מצוין. אוקיי, בוא נמשיך.
אה, כתבתי פה לעצמי, רצית שנדבר על בתי מדרש ליברליים. אתה רצית שנדבר על בתי מדרש ליברליים, בכיף. לא, אתה רצית שנדבר על בתי מדרש ליברליים. אני לא יודע בדיוק מה להגיד על בתי מדרש ליברליים, אבל כן יש לי משהו להגיד על זה ולשאול אותך. מה שאנחנו קוראים לו דתיות ליברלית, אוקיי, לצורך העניין. הבעיה שלו, שאני חווה אותה גם, שאין בו הרבה פוזיטיביות. כלומר, אנחנו יודעים להגיד מה כבר לא כל כך רלוונטי, מה כבר לא כל כך מתאים, מה אנחנו יודעים להגיד, הנה, תראו, כתוב כאן שצריך, איך זה הולך, אני לא מקל בזה, אני מחמיר בפיקוח נפש, או כל מיני דברים כאלה. אבל בסוף התוצאה היא שאנחנו מדללים. יכול להיות שצריך לדלל. אבל איפה הפוזיטיביות? אתה מבין לאן אני חותר? שוב, שאלה מדהימה, אני מבין אותך כי השאלות האלה הולמות בי. אתה מבין? כלומר, אם אני הייתי הולך לזה כאיזה סוג של פס ייצור, אז באמת, אז זה חפיף. אבל הישיבה שלי, יחד עם חברים וחברות, באמת, אהובים ואהובות עליי, היא מערבלת לי את המחשבות, את הבטן, את הרגשות, ולכן השאלות שלך הן טובות. אז קודם כל חשוב לי להגיד על הכל, קודם כל, דתיות. אתה מבין? אני אדם דתי. כי הרבה פעמים שאומרים דתיות ליברלית, האוטומט זה ישר החפיפניקיות הדתית, הלייטיות הדתית. אז לא, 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 לא. אני לא נמצא פה בשום דתומטר מול אף אחד, כן? אבל קודם כל יש עומק של דתיות על כל המשתמע. מחויבות, אמונה וכו'. מה שעושה בית המדרש הליברלי, הוא מאפשר. מאפשר. כמו שצוחקים עלינו, מאפשר לו, הרב מאפשר לו, אוקיי? הוא מאפשר. הוא מאפשר שיחה. אם אני כבר חוזר על עצמי תגיד, הוא מאפשר הקשבה. הוא מאפשר לפנות, ופה אתה צודק ב1,000,000%, לפנות סרחי עודף שהתלבשו על העולם הדתי, והם כאילו הפכו להיות העולם הדתי. מהו אדם דתי? מהי התנהגות דתית? בא בית מדרש פתוח, ליברלי, ואומר, רגע, אני שם על זה סימני שאלה. וברגע שהוא מאפשר, וזה הנה הפוזיטיביות, הוא מאפשר חלל לצמיחה. לחזור לשאלות היסוד. מהי היהדות? למה אני אדם מאמין? איך התורה צריכה לבוא לידי ביטוי בחיים האישיים והציבוריים? ופתאום כל מיני דברים שהלכו לאיבוד כי זה לא נראה טוב בעיני הדתיים, פתאום זה חוזר. פתאום אנחנו חוזרים לנביאים, לכן התנ"ך חוזר. חוזרים לדרישות שלהם לצדק וחסד, נכון, הנביאים גם דרשו עבודת אלוהים. הנביאים גם דרשו שבת. הנביאים גם דרשו כמובן אמונה ולא עבודה זרה. קדימה. זה הופך לשיחה, אתה מבין? כי הרי כמו שאני מתערבל ועובר עליי משהו, גם החבר שלי, היהודי החילוני, הרב היהודי החילוני, נכון, יש כאלה דברים לשמחתי, גם הוא עובר חוויה. גם הוא ישאל את עצמו מחדש, רגע, מה מערכת האמונות שלי? מה מערכת ההתנהגות שלי? אנחנו רוצים שתהיה חופה יהודית. עכשיו, אני רב הלכתי, ולכן החופות שלי הן חופות הלכתיות, כמובן בעיקר דרך צוהר. אבל יש גם חופות יהודיות שהן לא הלכתיות. שוב, אני לא מחתן כך, אני מחתן חתונה הלכתית. אבל פתאום אתה רואה יותר ויותר דמויות במדינת ישראל, לא דתיות מחויבות להלכה, מאוד מאוד מחויבות ליהדות שלהם. הנה הפוזיטיבי, הנה החיובי. מעבר לכך, שוב, שהזרקור מושם על דברים נוספים. יש קטע מאוד אהוב עליי של פרופסור רביצקי, השם יחייהו וישמרהו, שהוא אומר שאם הדיון זה בין הסכין ההלכתית לסכין הדמוקרטית, אכלנו אותה. כי זה סכין בסכין, חותכים אחד את השני. אבל אם היהדות מביאה איתה הלכה ומחשבה ואגדה ותנ"ך ונבואה ומוסר ודרך ארץ, והעולם הדמוקרטי מביא איתו גם דמוקרטיה, גם משפט, גם צדק, גם ערכים הומניסטיים, נוצר דיאלוג. ולא סכין וסכין של מחלוקת שחותכות אחת השנייה, אלא נוצר פה משהו הרבה יותר רך ומזמין. אני רוצה להיות שותף לזה.
אני רוצה, זה לא, אתה מבין, זה לא שמבחינתי הדת האמיתית היא בבתי המדרש ובקהילות הסגורות, ואנחנו משחקים פה איזה משחק של קירוב. שלא, אני חושב שהיהדות שראויה להתבטא, היא מתבטאת מתוך בתי המדרש האלה. יהדות רבת פנים, יהדות שמכירה בכך שאנחנו 12 שבטים ולא שבט אחד, יהדות שמכירה במכלול של ספרים שיש בארון הספרים היהודי, ולא רק צבע אחד. זה ממש שם, זה כאילו הליבה של הדיון בתוך הציונות הדתית, בין שמרנות לליברליות, קו, מעגל. יש יותר מדי רוך, המילים פה חוזרות מדי רוך, דיאלוג, פתיחות. מה עם קצת אמת? מה עם קצת... כן, מה עם קצת סכין? מה עם קצת אש? יש יותר מדי רוך. לא בסדר, אבל ממתי קידשנו את האש? אני לא מבין. אני רוצה להיות מתון תוסס. זה בסדר מבחינתך? זאת אומרת, להיות אחד שמאמין בכל המילים הרכות והנחמדות האלה שאמרת, ולעשות את זה בהתלהבות, בדבקות, בהרגשת אמת, אמת. מתון זה תכונת אופי. יש איזו שאלה בין מתון לתכונת אופי לבין מתון, אני כל דעה יכולה, יש לה מקום. זאת אומרת, זה לא אותו הדבר. אני שואל, אני רוצה להאמין במשהו, ולחיות על פיו, ולעוף איתו. בול, חותם. אני חותם על כל מילה בהתלהבות שהצגת את זה, רק שבמקום לפגוע בזולת, אוקיי? במקום לצמצם את הזולת, במקום לא לתת מקום, במקום לחיות כל הזמן בתחושה שאתה יהודה מכבי, או אני או אתה, בסדר? לחיות חיים תוססים, אמיתיים, דבקים, מתרגשים, בעולמות של מפגש, חסד, מוסר, צדק, שלום, שבת, תפילה. אתה מבין? למה זה לא סותר? זה לא סותר. שוב, בדיכוטומיה הציבורית זה או שאתה מקוטלג ככה או שאתה מקוטלג ככה. אבל אני חי חיים מלאים, תוססים, דבקים, עמוקים, אבל פתוח, מבין, רגיש, מכיל, מקבל, מקשיב, נותן מקום. למה לא? למה לא? מורי הגדול, הרב לומנצוויג, אמר לי פעם שנכון, האמת והשלום אהבו. אין שלום אם היא לא מחזיקה אמת, ואין אמת אם הוא לא מחזיק שלום. אני רוצה ללכת עם זה, בסדר? עכשיו, יכול להיות שלפעמים, אתה יודע, אני לא מצליח לשמור על האיזון הזה, אז נסחף יותר, מודה, לכיוון של השלום, ואז מודה, מוותר על ביטויים של אמת, זה נכון, בסדר, אבל אני כן רוצה למצוא את החיבור הזה, של אין שלום שאין בו אמת, ואין אמת אמיתית שאין בה שלום. אז זה הסיפור. זה הכל שאני מנסה להביא, שאני מנסה לחיות על פיו, לחנך את הילדים שלי על פיו. כן. אתה יודע שאני משורר? אני גם כותב שירים, גם מפרסם שירים, בכל מיני במות. יש לך ספר שירה? לא, הלוואי. בקרוב. אמרתי לילדים שלי שיעשו לי הפתעה בגיל 50. אם הם שומעים את הפודקאסט, אז לא, הם יודעים. אז הנה, אני אקרא פה אחד משיריו של אלקנה. זה נקרא תלאים. עצמי עשוי תלאים, פרוס על הספה. מאין לוקטו, כיצד נתפרו? שונים למגע כמשחק פעוטות. חשים מנחשים מרקמים של זיכרון. הדוקים כקסקסי שריון. מכסים על הנפש. מספרים על הגיל. קל לזהות את הצורה הראשונה. זו שנמרתה מרוב שנים, ואת זו שנוספה רק אתמול, עודנה מבהיקה בזרותה. לו יכולתי, הייתי פורם, אולי מחבר אחרת, החבד שמתחת דק מנסו. וכך אני מתעטף, מניח לקור להיעצר בתפרים, לומד לאהוב את הדוגמה שיצרו בי המקרים. יפה, שמקריאים שיר שלך, זה מביך, אבל זה גם מרגש. אמר רוצה לשאול אותך על עולם המכינות.
כן, בעצם זה הדבר המרכזי שאני עושה, כמו שהזכרתי, חצי יובל. 25 שנים אני מלמד במכינות קדם צבאיות, חילוניות, דתיות, מעורבות, דתיות מסוג מסוים, כי באמת הסוג היותר שמרני לא כל כך מזמין אותי, וחבל. אבל אני באמת מלמד בהמון, במעל 20 מכינות. אני אגיד לך, כשהגעתי לגיל שצריך לבחור, אז המכינה היא נתפסת כסוג ב'. בטח שאנחנו מדברים על מכינות מעורבות, והסטיגמה שבמכינות מעורבות יש דתיות ודתל"שים, ככה אומרת הבדיחה. מה אתה אומר על הביקורת הזאת? זאת אומרת, אם אנחנו מעמידים את המכינה מול הישיבה, אדם בגיל 18... זה מעניין, כי אני בגילי, כלומר, כשאני הייתי בגיל 18, לי היה ברור שאני הולך לישיבה, גם לא היו כל כך הרבה מכינות דתיות, אז מעורבות בכלל לא היו, זה היה השנה הראשונה של המכינות המעורבות, מיד אחרי רצח רבין, מכינת נחשון. אבל אחד הלך מהמחזור שלנו למכינה הזאת. צחקנו עליו, מה יצא ממנו, יהיה עם בנות, יהיה עם חילונים, על מי מדובר כמובן? מי המכיניסט הבכיר ביותר במדינת ישראל, האהוב? חילי טרופר. חבר יקר. אני זוכר כמה צחקנו עליו, ואני היום מקנא בו במובן הזה, של באמת אני חושב שהתשתית של המכינה נתנה לו הרבה ולנו הרבה. בכל מקרה, אני בחרתי ללכת לישיבה, כי רציתי באמת ללמוד, להעמיק בתורה as is. במבט של היום, כמורה באמת בכיר וארוך שנים במכינות, אני רואה במכינות קרש הצלה למדינת ישראל. קרש הצלה למדינת ישראל. כמו שהייתי יכול לומר בקלות, שהמכינות הדתיות הן קרש הצלה לנוער הדתי, ואת זה בוודאי חוויתי על עצמי, גם בתור אבא, אבל גם בתור עצמי אז, המכינות המעורבות, עם כל המורכבות שיש בהן, ובו יש מורכבות, ידוע, אבל אני מדבר על המורכבות הפשוטה שלנו, דתי, חילוני, לא דברים אחרים, שגם זה צריך לטפל בהם. עדיין אני רואה בזה קרש הצלה, כי אם אני מאמין בכל הביטויים הפשוטים של אחדות, ערבות הדדית, סולידריות, אז יש פה קר פורה לתרגל את הדבר הזה. והם לא ייפגשו פעם ראשונה רק בצבא, ואז מדי פעם עולות סוגיות ועולות על סרטון, אלא חבר'ה מתנסים שנה קודם בחוויית חיים משותפת, שהלוואי שתמשיך לא רק בצבא, אלא גם אחרי הצבא, לחיים האזרחיים של מדינת ישראל, שזה דרך אגב שינוי משמעותי שהמכינות עברו במשך השנים, שכבר לא רק מכינה קדם צבאית לצבא, אלא לחיים, גם מכינת אלי עברה את השינוי הזה, וגם מכינות חילוניות ומעורבות, כשהם רוצים לתת פה איזושהי פלטפורמה לחיים אזרחיים ראויים בהמשך החיים. בכל מקרה יש מורכבות ואף אחד לא עיוור, וגם אני רואה את המורכבות, אבל עדיין אני רואה את הערך הגדול שיש במפגש, שיש ביכולת ללמוד לתת מקום לאנשים שהם שונים ממך, ולהיות חבר שלהם, ולהבין שזה המציאות, אף אחד לא הולך להיעלם, אלא אנחנו פה נועדנו לחיות ככה פה ביחד. זהו, אז לכן אני רואה המון ערך במכינות. עזוב את זה שהן פתאום מאפשרות חוויית למידה, שרוב החבר'ה לא חוו בתיכון, ואני לא מדבר רק על נושאים יהודיים קלאסיים, חוויית למידה של יהדות רבת פנים, של פילוסופיה, של ציונות ועוד ועוד ועוד, אז זה גם מאפשר חוויה לימודית מאוד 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 טובה, וחוויה חברתית טובה, ובשנים האחרונות ההתנדבות והתרומה בגלל המלחמה היא נהדרת. היום כל מקום, בוודאי בעוטף עזה ובעוד מקומות, רוצים להקים מכינה. כי באים חבר'ה, תורמים, מתנדבים, עוזרים, וגם החיים החברתיים שהחבר'ה עוברים, אני חושב מאוד מאוד מבגר אותם, ושם אותם במקום טוב ומוכן. ולכן אני מוכן לבלוע המון צפרדעים. מודה, בולע המון צפרדעים. ויש הרבה ביקורת, וגם לי יש ביקורת, ותמיד אני מעדיף ביקורת פנימית. כלומר, שאנשים שמכירים ומבקרים, מאשר אנשים שסתם זורקים רפש מבחוץ, אז יש הרבה ביקורת והרבה עבודה, והרבה צפרדעים כאמור, אבל עובדה, בפועל יותר ויותר רוצים להגיע למכינות. ואנחנו קורסים ואין מספיק מקום, ואת זה כולם יודעים, גם בעולם החילוני, גם בעולם המעורב, גם בעולם הדתי. זה אומר שבפועל זה מה שהחבר'ה רוצים, כי זה מוצר טוב, זה מוצר נכון, יש מה לשכלל בכל מיני מובנים, אבל זה דבר שמצליח. עד כדי כך שהיום אנחנו אומרים שכאילו
קצת איבדנו, מרוב ההצלחה, איבדנו את הרעיון של המכינות. נגיד, אם אני מדבר בסטיגמטיות, שהמכינות היו אמורות להיות משהו של סיירת, פתאום המכינות הפך להיות שורה הכרחית בקורות החיים. וזה משפיע, זה משפיע על ההתנהגות, לפעמים זה מביא עצבים, בוא. זה באמת לפעמים, לא, אתה רואה שמישהו או מישהי מגיעים למכינה כדי לסמן שורה בקורות החיים שלהם. אבל זה גם צפרדע, אני אומר לך, אבל זה גם צפרדע שאני מוכן לאכול למה, בישיבות, כולם מגיעים מתוך 100%, אז יש פה מסגרת חינוכית, אזרחית, מוצלחת, ואני שמח להיות שותף לה, באמת אני שמח להיות שותף לה. טוב, תודה רבה. הגענו לסוף הפרק. אתם האזנתם עכשיו מתחת לגשר, שיחות על יהדות עם אנשים מעניינים. אני הייתי עודד לוין. להתראות. רוח צפונית מתוקה מגלגלת אמיית באר מים, הגיון כינורו של דוד נטיפתה, חצות לעיר חבורת אומרי תהילים, שבת סמטאות ירושלים. מתוקה מגלגלת אמיית באר מים, הגיון כינורו של דוד נטיפתה, חצות לעיר חבורת אומרי תהילים,